with him. הולכים עושבים את הגאונים האלה והולכים לאומן. מה אומן? והגע להיות תמיד תמיד ביניהם. הולכים לאומן. אני לא הייתי מדבר על זה, אבל זה היה אתמול, היה מוצאי שבת שעבר, והוא המכיר, והוא כל השני שעתקתי, חשבו שאני מזכיר שיכול לאומן. בפרוש ראש השנה. לא אמרתי, חס ושלום. כל היהודי שיש לו דעת, הוא יושב במדי המשפחה שלו, לראש השנה, עושים את הסימנים הטובים, ואוכלים חמישה טובה ומתוקה, עושים כל השנה ברכות, עושים את זה יחד עם כל המשפחה, כמה אנשי טוב, כמה יפה. ואחר כך פעילים יחד בטבור, עם כולם בבית הכנסת, עם החסדנים הטובים שלנו. למה ילכו לאומן? בשביל מה ילכו לאומן? אני לא הייתי מדבר, אבל זה הכריח אותי שהיה פה, ואמר ש... שילכו, וכאן שראו שאני יושב, כולם ראו בלוויין, שאני יושב על ידו ושותק, חשבו שאני כבר בטלתי, ידעתי שהייתי אומר הכל, והם לא, חשבו שאני חזרתי בתשובה, שילכו לאומן, חס ושלום, לא ללכת, אני לא אומר לכם אף פעם, זאת שנה, איש תחת ביתו, איש תחת גפנו תחת עינתו, יושבים בתוך הבית, עם המשפחה, איזה ראש השנה, איזה יופי, איזה הדעת, יום טוב. איך זה ללכת לאומן? בשביל מה ללכת לאומן? מעשה ידי אומן. זה לא נכון. צריך ללכת כל אחד ואחד, כמו שאמרנו. זה לא מנהגים שלנו. יש מנהגים אלו חסידים, עושים מה שעושים. זה יבושם להם, יעשו. מה אכפת לי אני מהם? אני חסיד אומן? אני לא חסיד אומן. אבל תדעו לכם. כל יהודי טוב שיש לו ברעת בעשיכם לראש שנה בכניסה של המשפחה. כולם אוכלים יחד, שותים יחד, צמחים יחד, זה חג. זה כל בחודש שופר וכסים יום חגינו, הוא חג. צריכים לשמוח, וחג מה עושים? אוכלים את הכברות או שמחים? אני אמרתי, בערב שנה אוכלים את הכברות. בשביל זה הכניע את לבבו. אבל בראש שנה עצמם, יום טוב. צריך לשמוח, כמו שאמר שמה, לכו אוכלו בשמנים, ושתו במדקים, לאכול מנות, לאכול היום לא, כי בלעד אחד אמרו, כי הדבר קשה עם מעוזיכם. זה היה.